יואב בריצה, בריצה, מיכל ריצה, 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 כולם. צריך לעשות זה מהר. אופק זה היה בחוץ, אופק, השערים גדולים או קטנים? לא אתם, סליחה, לא אופק. חמש שניות. עוד פרים. עומר כמה? וחיים מעומר. אופק? מיכאל? 13. וחיים מעומר, מיכאל? רגע, כפיים למיכאל. שי? 10. כפיים לישי. לוטן? מצוין. עכשיו אני דבר, בהתחלה התחלתם כזה לאט, נכון? אני רוצה עכשיו מההתחלה. רגע. מההתחלה, בריצה. אנחנו נעשה אותו זמן, אני רוצה שכולם יעבדו כמה שעשיתם, בסדר? יאללה, 3, 4, מתחילים. מהר, מהר, מהר. יופי, רועי. כן, אני יודע. מצוין, מצוין, רועי, יופי. יופי, מיכאל. יופי, יופי, מצוין. יופי, איתי, כמה שיותר קרוב למגרש. איתי, כתוב קרוב אליך, עומר, כתוב קרוב אליך. יופי, יופי, מיכאל בריצה, מיכאל, מיכאל, מיכאל. 10 שניות, כל אחד עובר עד כמה שהוא עשה, אני רוצה. 9 שניות. שבע. אופק להכניס, אתה צריך להכניס את זה, 5. 3 ועוצרים. מי עשה יותר ממקודם? להרים יד. כולם מצוין, יופי. רוצים לשתות?